Um, אנחנו באמצע הפרק הזה נכון? Um, בערך פה, כן. Um, הנקודה היא, נשתדל uh, לקרוא, להעביר את הפרק. Um, אנחנו אמרנו שרמב"ם פה, כן, ככה אני, אני מבין את הפרק הזה, לפחות בצורה uh, ראשונית, הוא בעיקר רוצה להתווכח עם תפיסות שונות שרוצות לעשות uh, פשרות, ומה שאני נראה שזה מאוד מסובך מה שהפרק הזה הוא מאוד מסובך מבחינת הקשר של העניינים הוא לא לא בדיוק מסביר מה איך, איך משהו נכנס למשהו אחר אז מה שאני חושב זה משהו כזה אנחנו צריכים לזכור ועל זה קצת קראתי יש פה יש פה דיון כן דיון כללי שגם הפילוסופים המוסלמים וגם יהודים ואולי גם נוצרים אבל לא, לא, לא נכנס עכשיו לסיפור הזה, הם עוסקים בכזאת שאלה, שאל, שנקרא שאלת התארי האל, כן? איך, איך, איך אנחנו, ואפשר להגיד, ראיתי כל מיני צדיקים, טוענים שצריך לחלק את השאלה, לכמה שאלות, אבל בכל מקרה, <coughs> רמב"ם בעיקר עוסק בשאלה, אני חושב בשאלה הראשונה, שזה, אפשר להגיד בשתי שאלות, אבל נבין, כן? כלומר, יש כאילו שאלה מה אנחנו, איך אנחנו מדברים על האל, מה, מה אנחנו יכולים להגיד עליו, שזה כאילו דין באמירה שלנו, או ב... בא... אפשר להגיד מה פירוש המקרא, כן? מה פירוש, כשאנחנו אומרים השם גדול, או השם חזק, או השם יודע, או השם חי, מה אנחנו מתכוונים בזה, כן? זה, זה כאילו שאלה טקסטואלית כזאת, ואפשר להגיד שזאת שאלה גם על כתבי הקודש, כן? גם התנ״ך וגם כתבי קודש אחרים, יש להם... דברים דומים להגיד על האל, כן? יש חילוקים אבל יש דברים דומים כולם מדברים עליו, אומרים עליו שהוא, שהוא כזה וכזה וכזה. יש דיון אה, מה פירוש העניינים האלה, כן? זה בעצם ה הכותרת של, ה של השיחה הזאת וכפי שרמב"ם מתחיל בתחילת הפרק וגם בתחילת כל הפרקים האלה וצריך תריך, תריך, כאילו ככה להמשיך אני חושב את הסוגיה, הסוגיה, יש כאילו דברים שכולם מסכימים או כולם כל מי שלא שלא סתם אומר מילים ממש בלי להבין. שכולם מסכימים מבחינה פילוסופית, אפשר להגיד מבחינה תיאולוגית, כן, זה לא, אנחנו עדיין לא, לא עסקנו בשום דבר באמת מבחינה פילוסופית בספר הזה. הכל בינתיים סוג של עיקרי אמונה, כן, שזה, זה אני קורא תיאולוגיה עכשיו נפרד מפילוסופיה. ויש פה כמה עיקרי אמונה שלכאורה עושים בעיה בשביל וריאציות מסוימות של אמונת תארים, כן, של להגיד שיש לאל לה תארים, כן, ועיקרי האמונה הה... הבסיסיים שיש להם בעיה פה זה ראשית כל עיקר האחדות, כן, תאוחיד בערבית, שזה לפי, לפי איך שפרשו, לא ברור לי, אני עדיין לא יודע איפה, איפה, מאיפה הם קבלו בכלל את הפירוש הזה, פירוש פילוסופי, כן, אבל זה נהיה כזה עיקרון תיאולוגי, שאיכ... של אחדות השם הכוונה היא שהאל הוא פשוט כן הוא לא מורכב משני דברים כן זה לא שהוא יחיד הפשט הפשוט שהשם אחד זה שאין עוד אלוהים כן שהוא אפילו אפשר להגיד פשט אפילו יותר פשוט שהוא האלוהים הכי חזק אבל כל, כל, כל המשתתפים בדיון הזה מסכימים להנחה הזאת שהאל הוא אחד במובן של פשוט כן מה שאנחנו אומרים סימפל לא פשוט במובן של פשטני אלא במובן של לא עשוי מיותר מדבר אחד, כן? שזה כאילו סוג של אמירה פילוסופית, כאילו יש רוב הדברים בעולם או כל הדברים בעולם עשויים מכל מיני חלקיקים, או עכשיו, אמת, את זה צריך להבין, כן? בשביל להגיד את המילה הזאת אין לא מורכב ואל אחד במובן של לא מורכב ומובן של פשוט, צריך איזושהי תיאוריה מטאפיזית כללית של ממה שאר הדברים מורכבים ובאיזה מובן אין לא מורכב, כן? לכן זה צריך למסגר את זה כי זה משהו שמונח מאחורי כל הדיון הזה שיש לנו כזאת הנחה באמת שההנחה של הרמב״ם היא שונה מהנחה של האחרים זה חילוק מטאפיזי פילוסופי הוא אולי נגיע לזה הוא... הוא מגיע לזה במפורש בפרקי עין כשהוא מדבר על הקהל המפורש אבל איכשהו אבל בוא נגיד ככה איכשהו מוסכם על כולם ששאר הדברים בעולם מורכבים כן הם לא פשוטים אין בעולם דברים פשוטים כן Uh, לפחות יש להם חומר וצורה, לפחות יש להם uh, מהות ומציאות, uh, כל מיני דברים, והאל הוא פשוט, הוא לא, לא עשוי משני דברים, כן? ועכשיו, זאת בעיה ראשונה, שהיא מתחלקת לשתי בעיות, כן, צריך להבין, של להגיד האל הוא כך וכך, במובן אונתולוגי, כן, במובן אמיתי, כלומר, כמו ש... בדומה למה שאנחנו אומרים על בני אדם, היצחק ה... הוא חכם, אז זה אומר יש יצחק ויש חוכמה שלו, איך איזשהו כוח בנפש שלי, או איזשהו תכונה שלי, איך שקוראים לזה אפילו שאומרים הוא ארוך הוא גדול הוא השולחן הזה הוא חזק זה תכונה של חוזק שהוא על השולחן של אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים הוא חזק ולהגיד משהו כזה על האל אפילו להגיד האל הוא חכם כבר יהיה להגיד האל הוא האל כן יש איזה שהוא אני איזה דבר שעושה אותו להוא כן זה, זה כבר עוד דבר שצריך להבין ויש להוא הזה לדבר הזה לסובסטנט הזה לעצם הזה אנחנו קוראים לזה עצם כן זה פחות יותר מה שאנחנו קוראים בעצם ומקרה בדרך כלל, העצם הדבר הזה הוא חכם, כלומר יש כבר שתי דברים, אז זה, זה היה סתירה יסודית אחת בין התוארים לאחדות האל, כן? ויש סתירה שנייה שהיא אותו סתירה רק בצורה יותר מורכבת, שזה, שאי אפשר להגיד, שאולי מישהו יכול להגיד שיש לו תואר אחד, כן? או תואר קיים או משהו כזה. Uh, תואר אחד ואולי התואר הזה נגיד שהוא איכשהו לא עושה אותו אחד עם שאר הדברים שלו עם, עם, עם המהות שלו כן יש כאילו העניין הזה של עצם ותוארים, יש לו רק עצם בלי תוארים, אבל יש בוודאי וזה שוב פעם בוודאי קושייה יש כאילו קושייה פלוס, שאלה פילוסופית האם uh, להגיד יותר מתואר אחד וגם שאלה פרשנית כן שאלה של התורה ובוודאי מדבר אומרת יותר מדבר אחד על האלוהים. ועכשיו לא רק שהיא אומרת משהו על אלוהים, שזה כבר שתיים, היא גם אומרת יותר מדבר אחד על אלוהים, או שאנחנו, גם בלי התורה כפי שנראה, אנחנו נרצה להגיד יותר מדבר אחד על אלוהים. ובדרך כלל, עוד פעם יש לנו כלל מטאביזי כזה, כל פעם שאנחנו אומרים שתי דברים על משהו, שזה כבר שתי, שתי חלקים, כן? שני תכונות בתוך הדבר, הוא חכם וגם גבוה, אז יש, כלומר יש בתוכו חכמה וגם גובה, זה שתי דברים, וזה בוודאי עוד פעם סותר את עיקרון האחדות האל, כן? זה עיקרון אחד, עכשיו יש, יש עוד שתי עקרונות שהם כאילו עקרונות אמוניים ש, שהם בעייתיים פה והוא מזכיר את כולם. כן דרך אגב העניין של ההגשמה הוא בדרך כלל נתפס ככה הרמב״ם ודאי מציג את זה בכל מקום, אני חושב שגם בחוות הלוות ורס"ג, העניין של אלו לא גוף הוא בדרך כלל מוצג כתוצאה של זה שאלו אחד, כן? כי עוד פעם גוף זה כאילו המילה הזאת שאנחנו מדברים לו עליו, על כל הדברים, אולי לא כל הדברים אבל כל הדברים שבעולם הזה. וכל הדברים, גוף הוא סוג של דבר שהוא מחולק, לפחות בזה שיש לו אה, קיום ביותר ממקום אחד כביכול, כן, גוף זה דבר שהוא שיש לו התפשטות במרחב, כן, שזה אומר שהוא יותר ממשהו אחד פשוט, כן, כל דבר שהוא במרחב הוא כבר לא אחד במובן הזה של אחד פשוט ולא מורכב, כי יש לו כאילו את החלק שנמצא פה אפשר לחתוך אותו, כן, אה, כל גוף אפשר לפחות תיאורטית לחתוך, לחתוך אה, לשתי חלקים, אז יש לו, אז, אז בגלל זה, ככה רמב"ם מציג את זה ביסודי תורה גם, כן. שכתוב בדרש שהשם הוא אחד וזה אומר שהוא לא גוף. הוא מביא עוד פסוק שהוא מהשמים וארץ והגוף לא יהיה בשני מקומות בכל מקרה הוא מתכוון ל... ככה דרך אגב הרמב״ם ככה מפרש זה הכוונה לא רק של הרמב״ם אלא של ה... כל העולם הזה הם חושבים שכאשר אומרים שמא ישראל השם אחד צריך להתכוון לא גוף כן זה לא לא כמו שכתוב בגמרא שהוא <laughs> היחיד בשמיים השולט אולי אבל זה, זה פירוש לרמב״ם למצוות ייחוד השם שזה המצווה השנייה שלו. אוקיי, okay, זה אני רק אומר שגר שמות זה בעצם איזשהו ענף של העניין הזה של אמ�, הרכבה, של להיות לא פשוט. אמ�, יש עוד דבר שזה קדמות, כן? שזה הרמב"ם מביא, צריך להבין את זה, זו שאלה נפרדת כאילו, אולי עיקרון נפרד, הוא הביא את זה, כבר ראינו את זה איפשהו. כשאומרים, אמ�, אנחנו עוד אחד, כאילו עוד עיקר אמונה כזאת, עוד, עוד דבר מוסכם על כולם פה, זה שהאל הוא הקדום. כלומר הנצחי כן קדום לא רק במובן של בכל הזמנים אלא גם אה, בעיקר אה, לפני הזמן כן הזמן לא חל עליו כלומר ה... כלומר שזה צורה אחרת להגיד אולי השתנות לא חלה עליו אבל זה כבר מסובך אבל לפחות ה... לא, עבר ועתיד כן ה... הוא תמיד היה ותמיד יהיה הוא תמיד הווה אפשר להגיד וזה עוד יש עוד עיקר כזה ש... האמת שהיא, שהוא אולי שנוי במחלוקת בגלל העניין של קדמות העולם הוא בעצם פה, פה זה, לפחות הדתיים כולם מסכימים לאמירה הזאת שהאל הוא הדבר היחיד הקדמון כן הם כמעט אומרים ככה זה נדמה שהם אומרים שאל שווה דבר קדמון כן כאילו זה אולי חלק מהגדרה של המילה אל החברים של האל אין הגדרה אבל כאילו לזה מתכוונים כשאומרים אל, אל חייב להיות הדבר שהוא תמיד היה ולכן טוענים Uh, כל הצדיקים פה, כל, זה עוד, עוד פעם הדבר מוסכם על כל, ה, כל חלקי הדיון פה, שלהגיד שיש יותר מדבר אחד קדום, זה כבר להגיד שיש שני אלוהים, כן, זה, זה פחות או יותר מה שהם טענו, ולכן, כן, אם, למרות שלא, שזה לא הכרחי, לא אני, לא, אני לא רואה את ההכרח של העיקר הזה, זה נראה לי סתם הנחה, אבל במיוחד ש... כמה מיני קדמות העולם לא, לא חושבים שהעולם הוא אלוהים כן אז לא, לא ברור לי מאיפה הם הגיעו למחשבה הזאת צריך להבין את הלוגיקה של זה אבל זה, אבל זה הנחה המוסכמת בכל הדיון כל הדתיים פה כאילו מסכימים לזה הפילוסופים לא אבל כל האנשי המונותאיזם או כן כל היהודים והמוסלמים לפחות מסכימים פה שהאלוהים הוא הדבר הקדמון היחיד הם קוראים לזה קדמות ולכן עוד פעם יש לנו בעיה, זו בעיה שנייה, כאילו סתירה לעיקר אמונה אחרת, יש עיקר אמונה ש... שהאל הוא הקדמון היחיד ואפילו כשלהגיד שיש לאל תארים, כן, כמובן שזה מבוסס על המטאפיזיקה הזאת שאומרת שתארים במובן הזה, כן, שיש יש אלוהים והחוכמה שלו, עושים, אז שנייה, יש שני אלוהים, יש אלוהים ואת החוכמה שלו, זה לא יכול להיות שיש שני אלוהים, כן, זה בעיה שנייה, להאמין בתארים במובן של יש אלוהים עצמות ויש לו תארים בדומה למה שיש לנו, כן. Um, זה עניין של הקדמות, עיקר שלישי זה העניין של דימוי, כן? שזה אולי כבר תוצאה של אחד משתי הדברים הקודמים, אבל הם תפסו את זה והרמב״ם מביא את זה, זה גם נהיה עיקר אמונה, כאילו אומרים לפעמים האל הוא האחד הקדמון שאין דומה לו, uh, כזאת שלושה עיקרים, אולי יש יותר אבל ככה אני זוכר. והעניין הזה של דימוי זה כבר מה שמעניין שזה מכל ה... טוב זה גם לא פשט אבל מכל הדברים האלה הדבר שהכי מעוגן בפסוקים זה העניין הזה של אין אנד, דומה לו, כן? כתוב ומי ידמה לך ואין דומה לו כל מיני דברים כאלה כמובן. פשט הפשוט זה אולי לא פילוסופיה אלא סתם שהוא הכי חזק או משהו כזה אבל <coughs> המילה היא הכי מתאימה למילים של הפסוקים ו... הפרשנות של הדמיון הזה הוא, הוא מבוס... הוא עוד פעם, תלוי במטאפיזיקה שלך, מה איך כל שאר הדברים הם דומים, שאלו לא דומה. כן, אבל בכל מקרה, זה סוג של... אני אומר שזה יותר, יותר מסורתי, יותר פשוט, כי זה כביכול כולם מסכימים שאלו יותר... יותר משהו, כן? אנחנו אומרים פה בדרך כלל המילה שלמות. יותר שלם מכל שאר הדברים. או יותר, כן? יותר טוב, יותר מעולה, כל מיני מילים ש... הוא מסכימים ובאיזשהו מובן יכול להיות שזה העוגן המסורתי לכל הפילוסופיות האלה של פשוט ושל <coughs> קדום כאילו כל שאר הדברים נבראים הם התחילו באיזשהו שלב ואלוהים לא התחיל בשום שלב ולכן הוא לא דומה או שכל שאר הדברים הם מורכבים ואלוהים לא מורכבו אחד ובלי שום הרכבה ולכן הוא לא דומה לשום דבר אחר ועוד פעם גם מתוך העיקרון הזה צריך להתמודד עם הבעיה של תארים כי אנחנו ופה נהיה ממש משהו בעייתי להגיד החוכמה של האל הוא כמו האל או לא? אם הוא כן כמו האל אז, אז, אז יש משהו דומה לו, אם הוא לא כמו האל אז, אז יש לנו בעיה, כן, הבעיה הפוכה, כן, אני הזכרתי כאילו צד אחד של הדילמה, הצד השני של הדילמה זה קודם כל הרמב״ם מציג את זה בעיקר כבעיה של כתבי הקודש, אנחנו אומרים שכתבי הקודש שקרנים, הם אמרו שאלו הוא חכם, כלומר שיש לו חכמה ואין לו חכמה אבל זה, זה לא רק בעיה של, של פרשנות כתבי הקודש, זה גם בעיה אמיתית, כן? כי כפי שהוא אגיד, אז מה, הוא לא חכם? ואולי צריך, יש דרכים לענות לשאלה הזאת, אבל, אבל זאת בעיה. אפשר להגיד הוא לא מתייחס לעולם בכלל, זה, זה גם לא יכול להיות. או שלפחות כל מי שדתי לא רוצה דבר כזה. אבל גם לא מי שדתי, כי כל הריון של האל זה שהוא איכשהו אחראי על העולם, איכשהו עשה את זה, איכשהו משהו. אז צריך איזשהו תואר אה, לחבר אותו לעולם איכשהו זה גם הרמב״ם מסכים כן יש לו תוארי פעולה בסוף עכשיו בדיוק זה. אז, אז, אז זה כאילו הבעיות ועכשיו אה, מה קורה מה שקורה זה שכל אחד בוחר לו איזשהו מקום להתמקם על הציר הזה של הדילמה הזאת עם כל מיני אה, הרכבות שונות של, של אפשרויות שיוצאות מתוך הבעיה הזאת. Uh, למשל והרמב״ם לא מזכיר את זה זה מעניין הוא לא עוד פעם ההצגה פה היא מאוד לא פילוסופית ומאוד לא כאילו ודאי שלא היסטוריה של הפילוסופיה כזאת היא בעיקר uh, דיאלקטית היא, הוא מתווכח עם מישהו שיגיד אחרת ממנו זה בעיקר מה שהוא עושה והוא כאילו מניח כל מיני דברים אבל מה שקורה זה פחות או יותר ש... כולם מסכימים שאנחנו צריכים להימלט מהדילמה הזאת אנחנו לא יכולים להגיד שהאל הוא יותר מאחד או שיש יותר מדבר אחד קדום ואנחנו גם לא יכולים אה, למחוק לגמרי את התארים, כן? הרמב״ם הוא הכי מתקרב ללמחוק לגמרי את התארים, כן? זה הפילוסופיה שלו לא מאפשרת לעשות את זה, אבל כל אחד אחר לא, לא, לא מסוגל לעשות את זה, וזאת באמת הטענה הראשונה של הרמב״ם, שראינו גם בפרק נ' וגם בפרק נ' ג' במפורש, זה שלא צריך כל כך להיתקע, אפשר להגיד כך, לא צריך כל כך להיתקע על הצד השני של הדילמה הזאת. Uh, במובן שהוא תולה את זה לפחות בעניין הזה של כתבי הקודש כי מה הבעיה אנחנו כבר מאמינים שכתוב בתנ״ך שאלוהים יש לו גוף וזה לא נכון אלא מה זה משל הדרכה לקיומו <אח> נגיד משהו כזה וככה בדיוק אפשר להאמין זה הצעד הראשון של הרמב״ם באמת ואנחנו ראינו את זה בפרק מבא במפורש. זה הצעד הראשון של הרמב״ם כלומר וצריך להבין את זה כלומר זה חשוב, כלומר, ה... מה שכתוב בפסוק, השם חכם, השם גיבור, אני יודע, הוא יכול, הוא עושה, לא, זה לא צריך להגביל לשום דבר במציאות, כן? אין שום דבר באונתולוגיה של אלוהים, במציאות של אלוהים, ש... שהוא בעצם הפשט של התארים האלה. בדיוק כפי שרמב"ם יגיד, אליבא דאמת, כן? בסופו של דבר שאין שום דבר בקיום האל שמקביל ליד השם, כן? לפוקק כל מיני, כלומר, זה, זה מאוד שונה מלהגיד משל ונמשל, כן? אנחנו דיברנו על זה. בפרק מ"ו יש תיאוריה אחת של שמות משותפים של נשל ונמשל סוג של או אפשר להגיד שמות משותפים אצל הרמב״ם שאומר כן ליד יש מובן אחד של יד גשמי ולזה אין אלוהים אבל ליד יש מובן שני של תוקף נגיד או חוזק או משהו כזה פאוור וזה יש כן לאלוהים, כן כי יש לו איזשהו תוקף כן והרמב״ם ככה הוא בדרך כלל עומד בשלב ראשון אבל בשלב שני הוא רוצה להגיד כלומר עכשיו זה השלב הראשון, הוא אומר זה לא נכון, לאלוהים גם אין תוקף, במובן שאלוהים, כן, בעולם יש דברים שאנחנו קוראים להם גדולת השם, דברים כאלה, אבל להגיד האל גדול זה גם לא נכון, זה בדיוק לא נכון כמו להגיד האל, האל יש לו יד ימין או יד שמאל או ווטאבר, זה אותו, באותו מובן לא נכון ויש לזה אותו פירוש, הוא מסביר את זה במפורש פה, שעניין הזה של דיברת תורה כלשון בני אדם, והרמב״ם, כן, כפי שהוא אומר שזה לא תיאר בעצם העניין, אלא יש לו פה שתי תירוצים אבל התירוץ השני כן התירוץ הראשון אפשר להגיד יש פה שתי תירוצים בפרק הזה אבל התירוץ היותר הש... רדיקלי כביכול יותר שולל את המציאות זה התירוץ של דברי התורה כלשהו מני אדם שהיא אומרת שהתורה מתכוונת רק להגיד שאל קיים וקיום זה השלמות הכי, הכי גדולה, הסוג הקיום שיש לאלוהים, אבל בני אדם לא מבינים, אז ממשילים להם בכל מיני שלמות, אז כאילו החוט היחיד המקשר את היד השם, ואת התוקף של השם להשם זה המילה הזאת שלמות, שאנחנו, אני מקודם אמרתי סוג של euh, הוא הכי, כן? אלו הכי הכי, אחי. אחי מה? אז אם אתה ילד, אתה אומר הכי גדול, הכי גבוה, הוא כמובן לא גדול וגבוה, וגם כמובן לא חזק, אלא אחי. הכי בצורת, במעלת המציאות, בסוג של מציאות שהוא, אבל לא הכי שום דבר אחר, ולכן, אבל בגלל שלבני אדם זה מאוד קשה לתפוס, אפילו הפילוסופים כאילו לא תופסים את זה, אז אומרים להם, לבני אדם רגילים אומרים שיש לו יעד, ולבני אדם יותר מסובכים, יותר מפותחים אומרים שיש לו תוקף, או חוזק, או גדולה, לבני אדם עוד יותר אומרים שגם זה משל, אז זה, זה דבר ראשון uh, שהוא, uh, שהוא אומר. Um, והוא גם אומר את זה בפרק הזה, ולכן הוא, הוא בעיקר רוצה להגיד כנראה שהטענה הזאת, הבעיה הזאת של הפסוקים היא לא כל כך בעיה, כי יש לו את האופציה הזאת של ההדרכה, הרמב"ם קורא לזה הדרכה, יש הבדל בין הדרכה לבין עימות, כן? לבין להגיד הגדרה נכונה, לבין להדריך, סוג של להוביל אותך להבנה אמיתית, וזה, והמילים האלה יכולים להיות הדרכה אל האמת ולא להצביע על שום דבר, כן? אבל צריך עכשיו אוקיי, okay, זה, זה באמת, וזה באמת מה שרמב״ם חושב כנראה על תארים. <אח> לפחות התארים שהם לא תארי פעולה. כלומר, הרי לא באמת הכל אפשר להגיד, צריך להגיד, לכאורה, כראינו בפרק הקודם, שהוא כאילו עשה את הרשימה של כל סוגי התארים, ואומר שהיחיד שה, שכשר שמותר להגיד זה תארי פעולה, אבל למובן זה ש... נראה בסוף הפרק הזה לא ברור אם כל התארים אפשר להגיד עליהם תארי פעולה. אז לפחות לא ברור שזה חייב להיות התירוץ על כל תואר שבתורה כי אפשר להגיד שזה הכל משל דברי התורה כלשון בנאדם אנחנו גם לא צריכים את התירוץ של תארי פעולה. כן? אנחנו כאן צריכים את תארי פעולה בשביל בשביל מקומות שזה לא יעבור לתירוץ הזה או בשביל הבנה מסוימת שזה הבנה אמיתית שנגיד אוקיי okay, זה, זה דבר אחד עכשיו ה, ה, הבעיה היא וככה הרמב״ם הציג את זה הבעיה של ריבוי כן עוד פעם בחזרה לבעיה של ריבוי שאם מישהו אומר צריך לחשב, לחשב את זה לפי השיטה של הרמב״ם שדירה רק לשון בני אדם אין בכלל בעיה של ריבוי אמיתי כן למה אין בעיה של ריבוי כי אה, כל אנחנו אומרים השם חזק אנחנו מקבלים השם שלם והשם שלם אנחנו מקבלים קיים ואותו דבר אנחנו אומרים השם יודע אנחנו מקבלים שלם ושלם אנחנו מקבלים קיים כלומר אין הרבה תארים יש הרבה שנראה שיש הרבה תארים כלומר זה יש, יש רק הרבה הדרכות כן? יש הרבה סוגים משלים שונים הרבה דברי התורה כלשון בני אדם יש לשונות שונים להגיד את אותו דבר והם כולם אומרים אותו דבר ומי שמבין מבין שזה באמת אין פה שום ריבוי אבל עדיין הוא, הוא רוצה להתמודד עם הבעיה של הריבוי ולכן אמרתי שאני חושב שהפרק הזה הוא דיאלקטי הוא לא לפי השיטה האמיתית שלו uh, לפי האמת אין ריבוי אפילו במובן הזה גם מהסיבה הזאת וגם מעוד סיבות אבל הוא עדיין רוצה לענות לבעיה של ריבוי וזה בעצם המטרה המוצהרת של הפרק הזה שהוא עושה את שתי דברים הוא מתעסק בבעיה של הריבוי ורוצה לפתור את הבעיה של הריבוי וגם הוא טוען את הטענה שהתחלנו איתו שלא צריך כל כך לפחד מהתורה ולכן צריכים להבין איך, איך, איך שני הדברים האלה הולכים ביחד הטענה שהמתקלמים כן אנשי הקהל מדי דואגים מדי מדי הוא לא מדואגים מדי הוא אומר משהו אחר כן אני אומר שהם כאילו מבינים והם דואגים שלפשט התורה הרמב״ם אומר הם מדי ילדים שחושבים שהתורה היא כפשוטה הם עוד לא השתחררו מה, מהמדרגה הזאת. ובכל מקרה, והדבר השני, והוא רוצה לפתור את הבעיה של אה, אחדות. עכשיו, אנחנו זוכרים שהיו כל מיני, ובאמת, אפשר להגיד שזאת הבעיה העיקרית, והיו כל מיני, או אה, היו כל מיני אה, תיאוריות לפתור את זה. כלומר, אפשר להגיד ככה, מי שרוצה לא לבטל לגמרי להגיד שדיברת רק על שום בני אדם, הוא צריך להגיד שיש, איכשהו הרבה תארים, תואר אחד שהוא כבר הרבה ויש לא רק תואר אחד ואיכשהו ואיכשהו כל זה הוא אמיתי, כן? ולא סותר את אחדות האל. והיו כל מיני אנשים שאמרו כל מיני דברים כמו שראינו כבר למעלה שאולי כל התארים הם בעצם באחדותו איכשהו הם בתוך עצמותו, הם מתייחסים לעצמותו, הוא אומר שאתם סתם אומרים מילים, הוא מאוד לא, לא מקבל את כל, ה, כל התירוצים האלה. וכפי שהוא גם טען פה, שאתם עדיין רוצים, כן, זה שאתם רוצים שיהיו תארים אמיתיים זה בגלל שאתם עדיין קצת מגשימים, או רוצים שיהיה איכות, שזה אותו דבר, כמו הגשמה בסוף הדבר. ואז הוא אומר, זה שאתם חושבים שיש פה בעיה, כן, וזה נראה לי, משל, כפי שאמרתי, משל להגיד שגם על הלשון בני אדם אין בעיה להבין שאומרים לבני אדם הרבה דברים וכל מי שקצת חכם כבר מבין שזה לא, לא בדיוק ככה, הדבר הראשון שהוא אמר שזה היה פה, שזה זה המשל האש שלו, כן, שמשל האש זה אומר וכפי שהוא אמר זה משל מדבר טבעי, כן? אפילו בדברים טבעיים לבני אדם, כן, לבני אדם זה נראה שהיא עושה הרבה דברים והיא באמת עושה הרבה דברים אבל בכוח אחד זה לא שיש אש איזשהו חלק אחד באש שורף וחלק שני שמבשל ו... הכל אותו דבר שיש אפילו אפשר להגיד אותו איכות של חום שעושה את כל הדברים האלה ולכן כשאנחנו אומרים שהאל אה, עושה ויודע ו... וכועס וחכם כל שאר הדברים שאנחנו אומרים עליו מאוד קל יחסית להבין לא צריכים להסיק שיש בתוך האל אה, תכונה או כוח של יכולת או תכונה של חכמה או תכונה של ידיעה אה, וכולי כי למה צריכים את זה מאוד קל להגיד שהאל הוא דבר אחד ו... הדבר אחד עושה הרבה דברים או גורם להרבה דברים כן במשל לאש זה יחסית פשוט להבין כי זה באמת מיוחס לדברים אם אתה סוג של דבר שמתפשל אז האש מבשל אותך אם אתה סוג של דבר שנשרף אז האש שורף אותך וכולי וזה פה הטענה העיקרית באותה ארבע פה שהוא טוען שמה שהם רוצים בעצם זה בסך הכל להגיד שיש איזשהו עניין כן מה שקורה פה עניין זה מילה פילוסופית הכוונה היא פשוט משהו בתוך האל ש... ש... שמקביל לכל תארים האלה והם טוענו שזה בתוך האל איכשהו כן ומה שהם ניסו בדרך כלל מה, שהם, מה שניסו להגיד השריעה במיוחד זה הציטוט שהוא מצטט להגיד מה שהוא מבין בסוף יכול לעצמו יודע לעצמו כאילו עם עצמותו זה לא ש הם רצו להימלט מהבעיה הזאת ולהגיד שאנחנו לא אומרים שהאל יש עצמותו ויש יכולתו אלא יכול בעצמותו אבל בכל מקרה הרב אומר גם את זה לא צריך אני ככה אני מבין מה שאני אומר את זה לא צריך בכלל לא צריך להגיד את כל היכול כי בדיוק כמו שאתה לא צריך אתה יכול להגיד את זה אבל זה יהיה מאוד מובן שזה רק הסבר לבני אדם או לפי שינויים במקבלים אבל אתה לא צריך בכלל להגיד יכול לעצמו אתה פחות אתה פשוט יכול להגיד עצמו בעצמו הוא יכול ויודע וחי בדיוק כמו שאש הוא צורף ומתיך ומבשל זה בכלל לא צריך את ההדגשה הזאת כאילו להתעקש שמה שכתוב בקוראן הוא אמת בפשטות משהו כזה כן זה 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 מדרגה אחת של של משל אחר כך הוא הביא אממ, משל שני כן את כל זה כבר כבר ראינו אני רק עובר והמשל שני כפי שהוא אמר הוא לא ממשהו טבעי כן כי מישהו יגיד והוא נותן בעצם שזה עוד יותר קל להבין את זה כי אף אחד באמת לא חושב שאלו משהו טבעי כאילו שהוא כוח אפשר להגיד עיוור אבל כוח שפועל מתוך משהו אלא שהוא כוח רצוני שזה האמת שהוא לא מביא דוגמה של כוח רצוני אלא יותר מכוח אה, אנושי שכלי אבל אה, שזה כבר עוד בעיה מה עוד פעם אני אומר כל הדברים האלה משחקים על משמעויות שונות כן מה שאלה מה שה.. מה שה איך אומרים מה שקהלם חושבים שהוא רצון, או לא מה שרמב״ם חושב, וכל הדברים האלה זה, יש פה הגדרות שצריך להסכים על ההגדרות הבסיסיות, ואנחנו לא, לא באמת הסכמנו עליהם עדיין, אבל נגיד שאלו יותר רצוני, ובדבר רצוני ודאי שיותר קל להבין שיש כוח אחד שכלי, כוח, הוא קורא לזה כוח הוגה, כוח מדבר, באדם, שבתוך כוח הוא תופס את כל שאר הדברים, ולכן בכלל אין סיבה לכל הדבר הזה של של להגיד uh, שיש לאל כל מיני כוחות שונים או עם כל מיני מילים שכביכול מבטלות את הבעיה ולכן הוא מסיק שבסך הכל יש עוד תואר פעולה ותואר פעולה הכוונה היא בסופו של דבר לא אומר שום דבר על אל כן עומד דבר על משהו שהוא, שהוא עשה זה שאנחנו אומרים הוא עשה זה עוד בעיה שהוא יטפל יש פרק מפורש על העניין הזה אבל אבל בכל מקרה זה לא אנחנו לא מתכוונים להגיד שיש כמו שהוא אמר כבר בפרק הקודם כן שיש זה לא שיש לו איזושהי עשייה תשע אמירה על הדבר שהוא עשוי מאצל וזהו עכשיו הוא הרבה ממשיך להגיד עוד משהו אני אקרא ונראה מה קורה פה הוא מצטט טיעון אני לא יודע ממי הוא מצטט את הטיעון הזה אבל הוא מצטט טיעון כזה שהטיעון אומר שאנחנו לא יכולים אני יודע שזה טיעון כלומר כי האופציות האלה כן אפשר להגיד באופן החלוקה הכללית הזאת כן שיש תארי עצמות ויש תארי פעולה שזה הרמב״ם אומר לכל הפרקים האלה תארי עצמות כלומר דברים שהם נכונים על עצמות האל בכלל אין יש רק תארי פעולה ואם יש בתורה תארי עצמות אז צריך לפרש אותם <אז> <אז> על זה בדיוק היה הדיון המוסלמי בעיקר על, על תארי האל ובאמת כולם מסכימים שיש הרי גם תארי פעולה כן זה לא, לא בעיה אבל היו כל מיני חכמים שטענו שאי אפשר להגיד שהכל תארי פעולה, כפי שרמב״ם לכאורה רוצה להגיד פה, כן? שבמובן אמיתי, כן? במובן אמיתי יש תארי ש... תארים לא פעולה במובן של דברת רון כלשון בן אדם, אבל במובן אמיתי אין לאל שום דבר חוץ מתארי פעולה. עכשיו היו טיעונים אה, יחסית רציניים שאמרו שזה פתרון יפה, אבל לא, לא מכסה את כל המקרים. למה? אומר רמב״ם ככה, מקום הטעות שהביאה אותם לכך, והיא זו שווה אלך, אני אגיד לך זה. כל פעם שנה בא מכניס דברים לפי היריבים שלו צריך להיזהר אם הם באמת חשבו ככה אבל בכל מקרה ככה הוא, הוא אומר אומר הם אלה שאמינו בתארים, אינם מאמינים בהם בשל ריבוי הפעולות הוא אומר בסדר נכון מה שאני אמרתי לך מקודם שכאילו הבעיה היא שיש הרבה פעולות וקשה להבין איך פועל אחד עושה הרבה פעולות זה לא באמת בעיה כולם מבינים שריבוי פעולות לא מחייב ריבוי בפועל אוקיי okay, נגיד שכולם מבינים את זה עדיין יש טיעון יותר רציני ומה הטיעון? אלה הם אומרים אמת שהעצמות האחת פועלת, פועלת פעולות שונות אבל... התארים העצמיים לא התעלה, כן, התארים המתייחסים כן לעצמו, אינם מכלל פעולותיו, למה? כי אין להעלות על הדעת שאל ברא את עצמותו, כן, הם אומרים, הרי אנחנו אומרים דברים, ככה, ככה הטיעון הולך, אנחנו אומרים דברים שהם לא מתייחסי פעולה, למשל, כאשר אנחנו אומרים, הוא מביא בהמשך, ויש יש פה שני, עוד פעם, שני דיונים, יש דיון אה, כאילו טקסטואלי, מה כתוב בתורה, ויש דיון אה, לוגי, כאילו, פלוסופי, מה אנחנו צריכים להגיד, אבל למשל, כאשר כתוב בתורה השם חכם, הרי לא כתוב מתייג בחוכמה, כן? התואר הזה מתייחס לחוכמה שלו עצמו. לכן זה בהכרח תואר עצמות, כן? תואר שמדבר על מה, איזה סוג דבר הוא או מה הוא, לא על משהו שהוא עושה. ואם אתה אגיד לא, הוא, החוכמה שמדובר פה הוא כאילו אה, גם נברא, הוא גם פעולה, אני אגיד מה, הוא ברא את החוכמה שלו? מה, הוא ברא את עצמו? איך זה, איך זה יעבוד? יכול להיות שהוא ברא את חוכמה במובן של ברא הרבה דברים חכמים, או אולי גם ברא חוכמה, אבל החוכמה הוא לא... תואר שלו. אבל ברגע שאנחנו אומרים שיש לו תוארי עצמות, כאילו זה הנחה, שיש פה תוארי עצמות, אי אפשר לפרש אותם כתארי פעולה. כי להגיד שאל חכם, משמע יש לאל משהו שהוא חוכמה, ואי אפשר להגיד שהחוכמה הזאת היא נבראת, כי האל לא בורא את עצמו, זה כאילו סתירה בהגדרה, האל זה לא מה שנברא. אז האל לא יכול לברוא את עצמו, ולכן הוא לא יכול גם לברוא את החוכמה שלו. כן, זה כאילו טיעון נגד מי שיטען שהכל תארי פעולה, אומרים לא, חייבים להגיד לפחות כמה תארים שהם לא תארי פעולה בגלל שהתארים שאנחנו מתייחסים לעצם האל הם לא יכולים להיות נבראים כן? האל בוודאי לא בראה את החומה שלו. ולכן ופה הרמב"ם אומר ככה הם חלוקים בנוגע לתארים הללו שהם קוראים להם עצמיים אז ככה המוסלמים האלה הם, יש להם מחלוקת כמה תארים עצמיים יש לו כאילו אחרי שאנחנו מסכימים שלפחות יש כמה תארים שבוודאי שייכים לעצמות האל אז יש דיון כמה הם, והרמב״ם אומר יש מחלוקת ובאמת יש כל מיני מספרים, יש מי שאומר 70, יש מי שאומר 7, יש מי שאומר 4, יש כל מיני מספרים שונים בהגות הזאת, והרמב״ם טוען הסיבה היא, היא, כי כולם הולכים אחר לשון אחד הכתובים, פה הוא מתכוון ממש לקוראן, כי יש זה, זה דיון באיך סופרים את המילים שכתובים בקוראן על אלוהים, ולכן כל אחד יוצא לו מספר אחר, כן? ו עוד פעם התארים האלה שאי אפשר לטון שאין תראה פעולה שמתייחסים לעצמו וזה בעצם עקיצה אה, של הרמב״ם כן הוא אומר אתם בכלל לא מדברים לעניין אתם סופרים כמה מילים יש בתורה זה לא דרך להחליט על העניינים שום דבר. אבל אציין מה שכן מעניין עכשיו זה גם עוד פעם מוצטט מה שמקובל שהם, שהם אמרו אז הפילוסופים באיזשהו שלב הגיעו הם אמרו אוקיי יש הם חילקו הם אמרו כמו שכן נצג, בעצם מדבר בסופה הזאת בעניין המצוות מדבר שיש תארים שמיים ויש תארים שכליים, כן? יש תארים ויש כל מיני ויכוחים מה נכלל בזה ומה נכלל בזה, אבל יש תארים שאנחנו יודעים אותם כי הם כתובים בתורה, כן? נגיד השם שומע, כן? זה לא הכרחי אולי, אבל כתוב שומע אז אנחנו יודעים ששומע, אבל יש תארים הכרחיים מבחינה שכלית, מבחינה הגדרתית, אנחנו רוצים להגיד מהו האל, אז אנחנו מוצאים את עצמנו מחויבים להגיד ארבע דברים הרמב"ם מצטט על עצמו, כן? שאומרים מה שכולם מסכימים עליו וחושבים שהוא מושכל זה כאילו התארים השכליים שאינם הולכים אחרי לשון דברי נביא זה לא בגלל שנביא אמר בגלל שככה יוצא מהשכל וזה ארבע תארים חי יכול יודע רוצה כן? וזה ארבעת התארים העצמיים שהסכימו עליהם החכמי הקלאם לגבי אלה הם אומרים כפי שהם סופרים פה שלושה דברים הם עניינים שונים זה מזה כלומר להגיד שאלו חי האמת שזאת התואר הכי לא פשוט אצלי, אני לא יודע מה הפירוש הכי פשוט להגיד שהאל הוא חי, מה, מה זה שהוא חי, לא יודע, לא מת, זה סתם מילה כאילו. מה זה, מה זה חי, רענן? פועל? זה סוג של נשמע דומה ליכול. משום מה נראה להם שחי, חיים זה, טוב אני יודע למה זה, כי אנחנו, אנחנו בכלל לא מאמינים בחיים היום, אז, אז אנחנו לא כל כך מתלהבים מהעניין הזה, אבל פעם, פעם היו חושבים, במקומה. כאילו, אנחנו חושבים שדיברנו על זה לגבי הנ... אה, זה שיעור אחר. אני לא יודע, אני לא יודע מה היהודי פשוט אומרים, אל חי וקיים, מה הוא חושב במילה חי? מה הפשט הילדותי? אין לי אופס... שהוא משתנה. מה, בלתי משתנה זה חי? הפוך, שהוא משתנה. מה, שהוא כאילו חי, קופץ. עושה הרבה דברים. בדיוק, משתנה. שמשתנה בו משהו שהוא לא סטטי. אוקיי, okay. זה פירוש, זה נכון שהחיים שלנו, טוב טוב, גם צריך לעיין. אז זה היה כאילו ש... חי, דינמי. חיים. לא יודע, זה פירוש מוזר. כמו מים חיים. מה? כמו מים חיים, אני אומר. מים חיים זה כאילו מים נובעים, או שיש להם מקור. <אז> מבעבעים. נכון, שהם דינמיים. משהו שהוא סטטי הוא לא חי כאילו התפיסה שלא כי הוא חי זה שהוא לא סטטי. Mm -hmm. מעניין אני לא יודע זה... זה... יכול להיות שככה הרמב״ם פה לא חושבים על זה בוודאי שזה לא, לא... אפילו <laughs> הם לא מתכוונים לזה <laughs> כן. אני לא יודע למה הם כן מתכוונים אני חושב שהם מתכוונים למשהו כמו uh, כאילו אנחנו מבחינים בעולם בדברים חיים לדברים לא חיים כן בעלי חיים אולי גם צמחים לא יודע אבל הם, הם חיים כאילו. Uh, מניעים את עצמם לא יודע אבל זה גם לא ברור לי מה מה מתכוונים באלוהים בחיים. הרמב״ם עצמו יגיד פירוש אבל זה כבר אני לא יודע אם זה היה הפירוש שהם התכוונו לזה. ממש ממש לא יודע. צריך לחקור על זה. צריך לחפש זה אומר. טוב אני לא יודע. יכול יודע ורוצה זה דברים שאנחנו מבינים שצריכים להגיד עולם אותם לאלוהים. יכול הכוונה היא. המילה יכולת היא כמו שאני אומר לא מילה כל כך טובה אני חושב שפאוור הוא כוח הוא בעל כוח כן יכול נשמע לנו כאילו יכול הכוונה היא שיש לו יכולת כן uh, יש לו כוח בעצם um, כמו כל יכול כן כל יכול זה בעצם שיש לו את כל הכוח לא רק שיכול סוג של רצון יותר um, אז ארבעת האתרים האלה הם טוענו כמה דברים הם שנים זה מזה כן להיות יכול זה לא, זה לא אותו דבר כמו להיות רוצה כן כאילו אפשר להיות יודע בלי להיות בעל רצון אפשר להיות uh, יכול בלי לדעת ככה הם טענו um, והם שלמיות שלא ייתכן שלא יחסר דבר אמן כן לא יכול להיות שכן זה כאילו מהותי להיות אל כן זה תנאי התפקיד כן אי אפשר להיות אלוהים בלי להיות uh, כל יכול אפשר להיות אלוהים בלי להיות יודע um, אפשר להיות אלוהים בלי להיות חי עוד פעם אני לא יודע מה כוונה חי um, אבל שאר הדברים אני מבין אוקיי um, okay. ולכן אי אפשר כן ואי אפשר שיגיד פעולותיו כן זה לא שהוא יש לו פעולה שהוא חי כן mm -hmm. אצל, אצלנו זה אולי כן ככה כן למשל זה שאנחנו uh, חיים אולי זה שאנחנו שאני יכולים להיות מתים אולי ככה אנחנו לפני שנולדנו או לפני אחרי שאנחנו מתים לא יודע אבל אנחנו חיים זה סוג של פעולה שלנו אבל החיים של אלוהים הם או, או הידיעה של אלוהים היה מוסכם להם שזה חייב להיות משהו uh, עצמותי לא, משהו, זה לא שהוא עושה את זה, או לפחות הכוח של זה הוא לא שהוא עושה את זה, כן? לא היכולת להיות חכם. ולכן צריך להגיד את זה על אל אלוהים עצמו, ולכן הם הסתבכו בכל העניינים האלה, ואמרו שהיכולת שלו הוא חלק מעצמותו, שהיו כאלה שסתם התחמכו, אמרו שחייבים להאמין ככה ולא חייבים להבין, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו הרמב״ם בעיקר אני חושב ומה מה שאני מבין בעיקר עושה פעם החלק הזה הוא קצת מסובך עוד פעם כי בגלל שבשביל להבין אותו בצורה אמיתית לפי דעת הרמב״ם צריך באמת מקומות אחרים אבל מה שנראה שהוא עושה עד סוף הפרק עכשיו זה להגיד שתי דברים הוא אומר לא אתם לא צודקים שיש תארים שהם לא יכולים להיות תוארי פעולה ולכן חייבים להיות תארי עצמות ולמה אתם לא צודקים כי כל התרים שאתם מדברים עליהם כן בוא נשכח מכל אלה שהם סתם בגלל שכתוב כי אני לא מפחד ממה שכתוב זה הכל לשון בני אדם אבל אלה שהם לא בגלל שכתוב אני אראה לכם שאו שהם באמת כן זהים לעצמותו או שהם פטורי פעולה כן אין שום דבר שהוא לא יכול להיות לא זה ולא זה כלומר לגמרי פשוט מילה אחרת לעצמות או פעולה וכל הדברים האלה שהם חשבו שהם חייבים להתקע ככה באמצע כן כי להיות יכול זה לא אותו דבר כמו להיות קיים זה גם לא אותו דבר כמו Uh, לעשות משהו ולא יכול להיות שהיכולת שלו הוא משהו שהוא, שהוא עשה הרמב״ם טוען שאני לא מסכים אני עדיין חושב שכל הדברים האלה נכנסים לדיכטומיה הזאת של או שהם עצמותו או שהם uh, פעולות ו וכך הוא אומר הוא אומר, קודם כל נדבר על, על ידיעה כן uh, אני אקרא הוא אומר, ידוע לך שעניין הידיעה אצלו יתעלה הוא עניין החיים קודם כל חיים וידיעה זה לא שני דברים זה קודם כל טעות פילוסופית uh, כיוון, ו וזה כבר, אני לא אוכל להסביר את זה עכשיו, ובאמת יש פרק סם ס"ח, אני חושב שעוסק בזה במפורש, ועוד פרקים. אבל לפי אריסטו, כן? לא לפי, אני לא יודע, אני חושב שהם לא חשבו ככה, אבל לפי אריסטו, אז י ידיעה וחיים במ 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 במובן של החיים של אלוהים הם אותו דבר. כיוון שכל המשיג את עצמותו, הוא חי ויודע בניין אחד. כלומר, הידיעה שלנו והחיים שלנו הם לא בדיוק אותו דבר, בעיקר בגלל שיש לנו יותר מסוג אחד של חיים. זה פחות או יותר קשור לעניין של תורת הנפש, השאלה היא באמת מה אנחנו כוונים כשאנחנו אומרים את המילה חיים, ואריסטו עונה פחות או יותר, שאנחנו מכוונים כמה דברים, כמה דברים שונים, חיים במובן אחד זה גודל וצומח, שזה יש גם לצמחים, במובן שני זה תנועה או תחושה, שזה לכל בעלי החיים, במובן שלישי חיים זה יודעים, זה מה שאנחנו מכוונים, כשאנחנו אומרים שבן אדם הוא חי, יש אופן אחר שבו בן אדם הוא חי מאשר שבעל חיים הוא חי, וזה שאדם יש יכולת להשכיל וזה זה החיים וכאילו אדם אבל זה מעורבב עם עוד סוגי חיים ולכן הוא לא חי את עצמו. כן, החיים שלו הם שונים מעצמו כי עצמו זה לו לא הנפש הבעמית שלו והחיים שלו השכליים הם הנפש השכלית שלו ויש איזשהו קשר ביניהם שקשה להבין ובכל מקרה הוא לא חי ויודע בעניין אחד יש פה יותר מעניין אחד הנפש האדם הוא ככל שהוא משהו אחד הוא עדיין מורכב אבל אלוהים, או אפילו האמת שגם לא רק אלוהים, אלא כל משכיל, הרמב״ם אומר את זה מפורש בהמשך, שזה נכון אפילו על השכל של האדם, מאשר הוא שכל, כן, אדם הוא יותר משכל ולכן זה לא יעבוד אצלו, אבל <אז> כל דבר שהוא, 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 שהוא משיג את עצמותו, שההשגה שלו לא על משהו חוצ, חוצה לו, וגם לא חלק מסוים בתוכו, אלא כל עצמותו, אז החיים שלו, זה פשוט הידיעה שלו, זה אותו דבר. היום קוראים לזה פחות או יותר מודעות, כן? מודעות זה שאני יודע את עצמו, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל משהו דומה לזה. וזה החיים, כן? ככה היום גם כולם חושבים שהנשמה או החיים מהסוג של הנפש זה, זה ידיעה, מודעות, שהוא מכיר את עצמו. ולכן קודם כל הם טועים שהם אומרים שהידיעה והחיים הם שני דברים הם, הם אותו דבר בדיוק הם שני דברים אצלנו כי אנחנו לא כפי שהוא אומר בהמשך כי אנחנו מורכבים מגוף ונפש והגוף לא משיג אז כאילו הנפש כשהוא משיג את הגוף או שאנחנו אם אנחנו אומרים אנחנו קולים את הגוף אז אנחנו לא יודעים את עצמנו כן אנחנו לא יודעים את הגוף אנחנו יודעים רק את השכל אבל אלוהים הוא אותו דבר זה דבר אחד ו... ואומר זאת אם כוונתנו בידיעה השגת עצמותו כן נכון שיש להם שני ידיעות יש לזה שהוא יודע את עצמו כי אין ספק שהעצמות המושגת היא עצמה העצמות המשיגה כלומר הוא סוג של זה בעצם כבר לא פעולה של ידיעה זה לא שאתה יודע משהו אלא אתה סוג כזה של דבר אפשר להגיד דהום מודעות לא יודע זה, זה לא בדיוק אבל uh, העצמות המשיגה והעצמות המושגת הוא אותו דבר כי אין לו לדעתנו מורכב משני דברים, דבר משיג ודבר אחר, כן זה לדעתנו, דבר אחד שאינו משיג, כמו האדם, המורכב מנפש משיגה וגוף שאינו משיג. ונמצא שכאשר אני מתכוון באמרנו יודע למשיג את עצמו, הרי החיים והידיעה עניין אחד, אז חיים וידיעה הם אותו דבר, זה קודם כל. ודבר שני שזה העיקר גורם לו לחלוק פה על הכאלה, זה שהוא מתכוון כשהוא אומר שהאל יודע באמת לזה שהוא יודע את עצמו. הוא אומר אבל הם אינם מביטים במשמעות הזאת, אלא הם מביטים בהשגתו עד ברואיו. ואומר רמב"ם, כאילו נכון, אחרי זה, זה כבר יהיה חלק מתארי הפעולה, אבל זה שכתוב, זה שכתוב, זה שאנחנו אומרים שאלו יודע, הם כאילו אומרים, אנחנו צריכים לדבר על זה שהוא בעצמו יש לו איזשהו פקולטי, כן? יש איזשהו כוח של ידיעה, ואז אדם אומר, אוקיי, אם אתה מדבר על ידיעת עצמותו, זה באמת, זה האליו, זה החיים שלו. אבל אם אתה מדבר לידיעתו את ברואב, אז זה באמת לא, זה לא שהוא משיג ומושג זה באותו דבר, כן? זה שני דברים שונים, יש את הדברים שהוא יודע שהם הדברים הנבראים, אבל, אבל אז בכלל נשמטת לך כל הבעיה, כי כל הבעיה שלך הייתה שאתה אומר דברים שמתייחסים לעצמותו, ברגע שאתה אומר ידיעתו שמתייחסת לברואב, אז זה כבר יכול להיות חלק מהבריאה שלו, שהוא, שהוא יודע אותם, וזה כבר לא... משהו בתוכו, איך זה מתקשר לידיעה שלו, הרמב״ם יגיד, וככה, mm. השפה שלו לפחות במשנה תורה, כאילו זה, יודע בגלל שהוא יודע את עצמו, והוא יודע שהוא זה שברא אותם, אז הוא יודע בידיעת עצמותו, יודע את כולם, כן, זה הלשון של הלכות תשובה כידוע, והוא מתכוון למשהו ש... ש... ש שעוד פעם זה לא יהיה מוסבר עכשיו, אבל בסופו של דבר הידיעת עצמותו הוא, לא, הוא, לא, הוא לא משהו אחר מעצמותו, כלומר זה לא באמת ידיעה, מה שאנחנו קוראים ידיעה שזה תמיד יש אובייקט וסובייקט, כן, זה, זה לא, לא מה שאנחנו מתכוונים ידיעה אצל אלוהים, ו, ולכן השאלה לא מתחילה, ומה שאנחנו, מה שאתם מתכוונים בידיעה אפשר להגידו שהוא לא קיים, הוא לא בדיוק אומר את זה פה, אבל לפחות אפשר להגיד שהוא פעולה, ולכן הוא, הוא בכלל לא מתחיל הבעיה הזאת. ואחר כך הוא אומר אותו דבר על יכולת ורצון, אז זה עניין לגבי ידיעה, ידיעה אצל הרב הוא כן בסופו של דבר מתייחס לעצמותו, כלומר הוא, הוא, הוא עצמותו, אבל הוא לא דבר שונה מעצמותו, כלומר זה לא שיש לו תואר ידיעה, בגלל שהידיעה שלו הוא ידיעת עצמו, אז זה דבר שאנחנו צריכים להבין ולדון אם זה נכון, אבל ככה לפחות ההנחה שלכם, כולם מכירים את הסיסמה הזאת של השכל והמשכיל והמשכ... והמושכל וכולי, הוא מתכוון לנקודה הזאת. Um, זה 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 דבר אחד עכשיו לגבי היכולת והרצון אומר למה אתם בכלל סתם טועים אתם חושבים שיש לאל יכולת וכאילו עם היכולת הזאת הוא עושה דברים אבל זה לא נכון בלי ספק אין כל אחד מהם נמצא לבורא מבחינת עצמותו כי אין הוא יכול ביחס לזה לת... מה זה יכולת יכולת זה שאתה זה, זה נהיה מסובך אנחנו נתחיל לחפש מילים בשביל זה ואני לא יודע אם זה המקום בפרק הזה אבל להגיד יכולת כלומר זה ש Um, הוא היכול של משהו, כן? זה, זה בעצם הכוונה בכוח פה. כאילו, um, אני עשיתי משהו, אז אני יש לי את ה, הכוח של לעשות את זה, לפחות בסוג של הוויה של הלומוס עושה, שאפשר להגיד זה, יש מאין, או דברים אחרים. בכל מקרה, זה לא שיש איזושהי יכולת שהוא, שהוא יכול, ועם היכולת הזה הוא עושה. ככה זה היה אצל בן אדם, אבל זה פשוט כאילו בן אדם יש נפש, ויש לו שירים חזקים, וכל מיני דברים כאלה. אבל האל לא צריך את כל הדברים האלה בשביל לעשות. אז אין שום איזשהו דבר, בתוכו שהוא בורא, ולכן גם אומר כאילו במילה פשוטה, הוא לא יכול ביחס לעצמותו, והוא לא רוצה את עצמו, זה לא שאל, איך תפרש שזה שהוא יכול את עצמותו, יש לו כוח על עצמו? מה, מה זה כוח על עצמו? הוא יכול לעשות את עצמו, הוא יכול הוא לא רוצה את עצמו, זה סתם מילים שאין להם, אין מי שמעלה על דעתו. אלא על מה, מה אתם בכלל חושבים, אתם דימו לעצמם את הדברים האלה רק מבחינת יחסים שונים בין אל יתעלל לבין רועב, כן באמת, uh, ומבחינת יחסים הם באמת שונים, כפי שראינו כבר בפרק הקודם שכן יש כמה יחסים אבל זה רק במילה כי יחס הוא לא דבר קיים ובמובן אמיתי אין לו יחס, אבל כלומר שהוא יכול לברוא את מה שהוא בורא ורוצה ליצור את המצוי כפי שיצר אותו, הרצון הכוונה היא שהדברים הם כפי ש... הוא רצה שהם יהיו ולא בצורה אחרת, يعني, כאילו יכול להיות אחרת, והוא אחראי על זה שזה אה, ככה, זה בעצם הכוונה שברצון, ויודע את מה שיצר, כן? זה לא שהוא יוצר את זה ולא לא יודע אותם. אבל מבחינה, בכל מקרה מה שהוא רוצה להגיד, התפער לך שגם התרים האלה אינם מבחינת עצמותו, אלא מבחינת הברואים, וזה נכון, עכשיו יש לנו את השאלה של ריבוי, כי אנחנו, כי להגיד שאל יודע את הכל, ולהגיד שהוא רוצה את הכל, רוצ, זה, זה לא אותו דבר, אבל זה באמת יחס שונה. אפשר <tütSen> להגיד לזה יש לאל יחסים שונים ביחס להורים שלו אבל זה לא יחס אמיתי כפי שראינו בפרק הקודם אבל אפשר להגיד את זה אנחנו אומרים שהוא יכול ויודע ורוצה ונגיד שלושת הדברים האלה אבל כולם לא מדברים על עצמו כי לא יודע את עצמו הוא יודע את עצמו זה חיים שלו הוא לא הידיעה השנייה כן הוא לא יודע את עצמו הכוונה היא שהוא יודע את הנבראים אחרי שהם נבראו והוא לא רוצה את עצמו שיהיה לו איזשהו אה, רצון ביחס לעצמו, אלא שהדברים שהוא, שהוא עשה, שנעשו, הם ברצונו. לא. ולכן התוארים הם לא, לא מבחינת עצמותו, אלא מבחינת הברואים, אז אפשר לקרוא להם עוד תוארי יחס, או אפשר להגיד משהו שלישי, שזה היה, סליחה, תארי פעולה, או שזה תארי יחס. ופה זה עניין של תארי יחס שהוא לא אמיתי. והתבאר לך שגם האתרים האלה אינם מבחינת עצמם, אלא מבחינת עצמם, אנחנו, זה, זה בעיקר מה שרוצה להגיע. קהל המייחדים באמת, כן, אנחנו האמנטאיסטים האמיתיים, אנחנו אומרים, כשם, וזה המשל, עוד פעם, זה, זה משל, זה להסביר דברים לאנשים בצורה פשוטה, כפי שאנחנו לא אומרים, שיש בעצמותו עניין הנוסף עליה, שבו הוא בורא את השמיים, ועניין אחר שבו הוא בורא את היסודות, ועניין שלישי שבו הוא בורא את הזכלים, כן, הוא אומר, ברגע שאתה מבין שיכול ויודע ורוצה ביחס לברואים, כן לא דברים ביחס לנבראים כן אז תבין שזה הרי פשוט הרי אף אחד מ... ש... מייחד כן שום שומרטיסט לא אומר אלוהים ברא שלושה סוגי דברים כן זה, זה סתם הכלל הפיזיקה שלו כן בעולם יש דברים של יסודות כן ארבע יסודות שמהם מורכבים הדברים שבעולם הזה יש שמיים כן גלגלים ויש זכלים שמעל ש... כאילו מעל לא מעל אבל זכלים שזה דבר שלישי כל אלה הוא ברא זה שלושה דברים שונים, אבל אנחנו לא אומרים, אוקיי, אז יש לאל איזשהו כוח לברוא גלגלים, וכוח אחר לברוא יסודות, וכוח שלישי לברוא זכלים. <שלושה> יש לו כוח אחד, שהוא האל, ובאותו אל אחד הוא עשה את כל שלושת הדברים. אז למה בדיוק כשמגיע לרצון וידיעה, אתם נבהלים מלהבין את אותו דבר? בדיוק כמו שזה שהאל ברא שלושה דברים שונים, לא אומר שיש שלושה חלקים שונים באלוהים, למרות שהם דברים מסוגים שונים, בדיוק ככה, אנחנו לא צריכים להגיד שיש עניין נוסף שבו הוא יכול, ועניין אחר שבו הוא רוצה, ועניין שלישי שבו הוא יודע. אלא עצמותו היא אחת פשוטה, שאין עניין נוסף עליה כלל. העצמות הזו בראה את כל מה שבראה, וידעה, בלא עניין נוסף כלל. והתארים השונים האלה, אז למה יש יותר מתואר אחד? אין הבדל בין אם הם לפי הפעולות, כן? וכולם מסכימים להגיד האל בורא שמיים ובורא הארץ ובורא המלאכים, זה... רק הבדל לגבי הפעולות כן יש שלושה פעולות שונות לכן הוא כאילו מקבל שלושה שמות שונים כן זה שברא את השמיים זה שברא את הארץ זה שברא את המלאכים זה לא שלושה אלוהים וזה גם לא שלושה דברים באלוהים זה פשוט אלוהים אחד שברא את כולם בדיוק ככה אנחנו יכולים להגיד על יחסים נכון שידיעה זה לא דבר אחר שהוא ברא אבל זה יחס אחר לאלוהים כשאנחנו רואים את הדברים הנבראים אנחנו אומרים שהוא יודע אותם ויכול אותם ורוצה אותם וזה פשוט אותו, אותו הוא ש... יודע ורוצה ויכול עליהם וככה עצמות הזאת ברא את כל מה שברא וכאתרים השונים אין הבדל בין לפי הפעולות כפי שאמרנו או לפי יחסים שונים בינו לבין הפועלים וכפי שגם ביאנו באשר למהות היחס ושהוא מדומה כפי שהוא אמר שיחס פה זה סוג של לשון בני אדם כי באמת מי שהיה מבין באמת היה מבין שאין יחס בכלל לא ראוי להגיד שאל יודע את ברואב במובן ש... שיש איזשהו משהו משותף פניהם כן שמרשה לא להיות לאכול אליהם וכולי אבל אנחנו אומרים את ה.. כפי שאומר, אנחנו מותר לנו להשתמש במילות יחס, בקטגוריה של יחס, בגלל שזה לא, לא עושה ריבוי, כי זה בסך הכל יחסים שונים בין האל לבין הנבראים, אבל זהו וזה מה שראוי להאמין לגבי התארים הנזכרים בספרי הנביאים, או יש להאמין לגבי חלקם שהם תארים המורים על שלמות, על דרך הדמות לשלמיותנו המבנות לנו כמו שנבר, אז בסופו של דבר בסיכום הפרק הזה יוצא שלושה אופציות, או שזה שלמות, שזה אומר שזה כלום, אלא אמורן לקיומו, או שזה תואר פעולה כמו עושה שמיים עושה הארץ או שזה תואר יחס שזה גם שייך לפעולה אבל זה יחס שונה בינו לבין הפעולה אבל היחס הוא לא דבר אמיתי הוא רק מילה אנחנו אומרים אז עד כאן הפרק הזה פחות או יותר, כ... יותר מובן אני לא יודע יש עוד דברים